מה, זה יוצא מהמסעדה? שלום לכולם, היום הבריף שלנו יהיה מרק שמנת דומה. דג היום שלנו אנטיאס, סורבט תפוזים דובדבנים ופירות יער, לא כולם להתערבב בבת אחת. לא הקפיסו למם ושתיים חלב חם, מה אני עושה? לא, אני עובד פה רק שנתיים, אני לא יודע מה אני עושה במחשב? אוקיי. סחרה. סחרה. מריומה. תגיש. מה זה? אני לא מבינה, אנחנו עובדים פה. רק יפתח זה. כולה מוזלי עכשיו. איפה בועז? סומר! בוא לי קפה, בא לי אחרי שעתיים! בוא לי בועז, יאללה תצא! אימוצ'קה!